היום פותחים מהמגויסים, תראו את המטבע שעשה לנו, תראו איזה פרומו. אתה צריך להביא למומחה את כל הטפסים שיש לך ביד, זה הכל. זה מגיעים לחבייה. נו, מה אתה צריך לשאול אותי? ועכשיו פותחים אותה. נו, אז מה אתה צריך להבין? חכו שנייה. יש בכוח. ביקשו ממך. יש להם את החוות דעת הראשונות שהם הפנו אותך לרופא הזה יסנו פיקאסו! יסנו פיקאסו, חברים. פיקאסו יסע. פיקאסו. טוב. ברקוד. נו, בסדר. לחסו את האנרגיה. והשני לא יקרה. אני אומר אס. לאט. פסי. סיוס 4. יוק יפה נדיר, ויסתק יפי זהב. בסדר, איך אתה... היידה. אתה אמר שאתה לא, נו, אז מה?